שלום, היום נדבר על אקנה. אקנה היא מחלת עור סימפטומטית המאפיינת שינויים הורמונליים, סטרס, חרדה וגורמים נוספים. הטעות הגדולה היא שרובנו חושבים שמדובר במחלת עור בלתי מנוצחת, וזו טעות, כי ניתן לרפא את האקנה ולשפר את מראה העור באופן מדהים. חברת KB Pure פיתחה עבורכם תכשירים ייעודיים לאיזון העור במינימום גירוי, מינימום תכשירים ומקסימום חידוש. אני מזמין אתכם לגשת לקוסמטיקאית המוסמכת בשיטת KB Pure על מנת לעבור אבחון מקיף והתאמת התכשירים האידיאליים במיוחד עבורכם. KB Pure